טוב חברים, אז אנחנו ממשיכים בסיפורי מעשיות, מעשה ג' מחיגר. בתוך כך נסתלק על אדומית בצד אחר, וראה כתוב שם שמי שאוחז באותו הצד שיישא אותו להדרך שיוצאים ממנו כמה דרכים כנ"ל, ואחז באותו הצד ונשא אותו לשם ונתן רגליו באותו הדרך שהאבק רפואה לרגליים. ונתחפה מיד, והלך ונטל האבק מכל הדרכים, ונעשה לו אגודות, שאגד הפול של הדרך של הצדיקים לבדו, וכן הפול של שאר הדרכים, אגד כל אחד לבדו, ולקחם איתו. ליקוטי עצות, או ערער ברית סמרבב. על ידי תיקון הברית יכול להוציא דיבורי התפילה כחיצים מן הקשת, ואז התחלת צמיחת קרן משיח, ואז באה לקדושת שבת ונעשה בן חורין וזוכה לתכלית הידיעה. ואז פושט גופו המצורע, שהיא ממשחה דחיביה, ולובש בגדי שבת, דהיינו הגוף קדוש מגן עדן. ואז נתחומם מזלו וזוכה לאושר, ונתחזק יצחו הטוב, ונתבטא לעצבות ולצנות. ועל ידי זה הוא מקים את הנופלים לאהבות ויראות רעות, ומקים אותם לאהבות ויראות קדושות, ומעביר החושך מעיניהם, ואז עיניהם רואות נפלאות, ונחשב כאילו ברא את העולם. ועל ידי זה מעלין כל הבקשות והתכינות אשר מתפללים, ומעוררין הגאולה התלויה בלב, לבטל שאור וחמץ של יצר לב האדם רע, שנשאר לו מנעוריו, ואז יכול הלב להתלהב בלימוד התורה, בשלהובין דרחימותה. ומים רבים שהם אהבות ויראות חיצוניות, אי אפשר להם לכבות ההתלהבות הזאת, והשכינה היא מכסה בכנפיה על ידי מהון של ישראל באהבה זאת, שלא ישלטו עליהם זרע מרעים שהם מהמבול. וכל זה זוכים על ידי תיקון הברית כנ"ל. סמך זין. על ידי פגם הברית קשה לאדם למצוא את זיווגו, ואפילו אם ימצא את זיווגו תהיה לא מתגדת ולא תהיה נוטה אחרי רצונו. ועל ידי כוונת אלול מתקנים פגם הברית, ועל ידי זה יזכה למצוא את הזיווג, את זיווגו, ותהיה נוטה אחר רצונו, ועיין סוד כוונת אלול בפנים סימן בו. סמך חד. תיקון גדול למקרה לילה חס ושלום, לומר 10 קפיטל תהילים באותו היום, ואלו הן מכתם לדוד ט"ז, לדוד משכיל ל"ב, אשכה משכיל דל מ"א, כאייל תהרוג מ"ב, למנצח אל תשחט נ"ט, למנצח אל ידותון ע"ז, תפילה למשה צדיק, הודו אדוני קראו בשמו ק"ה, על נהרות בבל, קל"ז, הללו אל בקדשו קנ"ן. ומי שזוכה לאמרם באותו היום, אין צריך לפחוד עוד מפגם הנורא של המקחה, חס ושלום, כי בוודאי נתקן על ידי זה. השתפכות הנפש. עוד פעם אחת דיבר רבנו זכרונו לברכה, מעניין שצריכים לעסוק הרבה מאמירת תהילים, ותכינות ובקשות והתבודדות וכו'. ושאל אותו הרב הצדיק רבי יהודיל זכר צדיק לברכה, איך לוקחים לב, רצונו לומר, איך זוכים שיהיו הדיבורים בהתעוררות. הלב. השיב לו רבנו זכרונו לברכה, תאמרו לי אצל איזה צדיק קיבלתם התעוררות הלב. העיקר הוא אמירה בפה, להרבות בפה דיבורים של תכינות ובקשות, והתעוררות הלב באה ממילא. ולאחד מגדולי מקורביו ציווה לו בימי נעוריו של המקורב הנ"ל, שבשעת ההתבודדות ידבר הרבה בפרטיות עם כל אברי גופו, נראה לי שזה רבי שמואל אייזיק, ויסביר להם שכל תאוות הגוף הבל, כי הלא סוף כל סוף למות, והגוף לגברות יובל, וכל האיברים יבלו ויתרחקו ויתחכבו וכו', ועוד דיבורים כיוצא באלה. והתנהג כך איזה זמן, והר כך סיפר עם רבנו זכרונו לברכה, והתנצל לפניו באשר שהגוף אינו שומע ומרגיש כלל כל טענותיו ודבריו עמו.
אמר רבנו זיכרונו לברכה, חזק בעניין זה ואל תרפה יד מזה ותראה אחר כך מה שיהיה מהדיבורים האלה. ושמע לעצתו וקיים דבריו, עד שזכר אחר כך שכל איבר ואיבר שדיבר עמו בפרטיות נמשך אחרי דבריו כל כך. עד שיצא מהאיבר הזה שדיבר עמו כל החיות ממש, ונשאר בלו כל החיות ממש, ונשאר בלו כוח והרגשה כלל. וזה ראה בחוש באיברים החיצוניים, כגון אצבעות, ידיו ורגליו וכיוצא בזה. עד שכשהתחיל לדבר עם האיברים הפנימיים, שהחיות תלוי בהם, כגון הלב וכיוצא, היה צריך לצמצם דבריו מאוד, בכדי שלא לא תצא ממנו החיות ממש כנ"ל. ושמעתי שפעם אחת דיבר האיש הנ"ל עם המקורבים אליו מעניין איך שהעולם הזה אינו כלום, ומהו התכלית מכל ענייני הגוף וכולי כנ"ל. ובתוך דבריו נתעלף והתחיל לגבוע, ובלשון אשכנז שנשאר חלשות, וביגיעות גדולות שב ונתעורר חיותו, ואמר אז שזכה על ידי קדושת רבנו זכרונו לברכה למדרגה זו, אשר בכל עת שמזכיר עצמו היטב מהירת העונש והסוף והתכלית של כל עניין העולם הזה, אז מרגיש כל איבריו, אפילו אצבע הקטן שברגליו ממש, כמו ששורבים כבר ומרכיבים וכו', עד שצריך התחזקות גדול להחזיק חיותו בקרבו שלא תצא נפשו ממש, רחמנא ליצלן. ושמעתי בשם רבנו זכרונו לברכה שאמר גם לכמה אנשים אחרים, שמחמת שהגוף שלכם אב מאוד וחזק בתאוות, על כן דרפת עיר הם עשה הן דולן עם דיבורים קדושים מעניין תכלית. וממילא מובן שצריכים לדבר גם כן עם עצמו דיבורים הרבה מעניין התחזקות, כדי שלא ירפו ידיו לגמרי חס ושלום. הון ט"ז. עוד מובא שם בדף כ, אשר פעם אחת אמר מורנו הרב רבי נתן זכר צדיק לברכה לאדוננו מורנו ורבנו הקדוש זכר צדיק לברכה, בדרך קובלנה, יגעתי בקורי ניחר גרוני, כלו עיניי מייחל אלוקיי, והרים אדוננו מורנו ורבנו זכר צדיק לברכה את ידיו מעט, ואמר בלשון רכה, אם כן, מה לעשות, כלומר, כי בוודאי אסור להרע אחריו, יתברך, ובוודאי צדיק השם. אחר כך אמר לו, הלא אם דוד המלך עליו השלום אמר, יגעתי בקורי ניחר גרוני היה כפשוטו שכבר קרה כל כך, עד שהיה עיה ויגיע ממש בקורו גרונו ממש בפשטות, אבל אתה תהילה לקל עדיין בכוחך וכו'. אמר כאילו דוד המלך הוא ממש עשה את זה, אבל אתה אומר את זה, אבל לא עשית את זה בשלמות. ככה רבנו הקדוש אמר לו. עכשיו ליקוטי תפילות. קולי אל אדוני אזעק, קולי אל אדוני אתחנן, קולי אל אדוני ואצעקה, קולי אל אדוני והאזין אלי. מבטן שאול שבעתי, שמעת קול קולי ותבוא שבעתי אליך, אל היכל קודשך. קולי שמעת, אל תעלם אוזנך. לרברתי ולשבתי, שמע אדוני קולי, קחה וכונני מענני. שבתנו מקבל ושמרת, קטנו יודעת תעלומות.